Давай, Дим. הוא גם ככה גבוה. לא, גם ככה הוא גבוה. זה טמפון בסדר. לא, זה מספיק גבוה. אבל מה לעשות? טמפון שהוא קצת למטה עושה רכב יותר יפה, מה לעשות? בואו נקצר. הנה, מספיק גבוה. בואו נעשות סנטר, סנטר, לקצר לבן אדם סנטר. כמה מטרים פה? נו, הנה, שקי למטה. אני? אז מי? תברש עכשיו שזה נהיית, שזה שביס. יאללה. שוב יתברש, מה קורה יכול להיות? מוסדיש? זהו, בוא, שב. בוא, אתה ניוטרל, מה? לא, נו תנסה, תנסה. נו? לא, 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 דימה. לא, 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 דימה, צאו. נו, סדיש? זה תמיד מפחיד. זה יקרה. כזה עושה כמו שוט כזה. דימה. כשאתה עובר, תקשיב, כשאני עובר ליד דייגים עם חכה ועושה כזה תנועה, אני חושב שהוא... Только ослабь сейчас. Шахрер кцат. Шахрер. Ну это шахрер. Почему? Иначе икфоц, икфоц, рехев икфоц. Что-то сималь нютро или икфоц, шахрер. Эй, я, шеф. Тания. Бли газ. Бли газ, то сималь нютро. Ну, тельхац. תניע ותשים על נוטרל. לא, בלי. עכשיו, נו, תכבה. נו. יאללה. תסגור דלת. נו, ладно. נו, תסגור דלת את החלון. בלי גא, בלי, בלי ברקס. פשוט אני הרכב בלי ברקס. ברקס, ברקס, למטה. תלחץ על ברקס, תלחץ על ברקס. ברקס רגליים. Thank you.
עשתה? תורידי חלון פה. תוריד חלון. נקרא לזה סרטון בדיקת כננת. אז יאללה, תשים מילוק שני. רגע, תעשה, תלחץ ותעשה ברקס קצת. או?